אתה יודע, דיברתי אתמול עם בן אדם שהוא בן 40 וכמה, עשיר גדול, הוא יקשר אליי מאבו כביר. שורף לי הלב, באמת, בן אדם שהוא גם מפורסם. אני אומר לכם, כל כך כאב לי הלב, בן אדם שהיה בפסגת העולם. הוא עדיין, יש לו עסקים שעובדים בכל העולם, עשיר גדול. זה לא נורמלי בכלל, כמה הוא עשיר. מסכן, ביום אחד פתאום נחרב עליו עולמו, היה איזה עניין פרשייה, בום, נפל לתוך הכלא. הוא בוכה לי בטלפון דמעות, הוא אומר לי, כואב לי, קשה לי. למה השם עושה לי את זה? הסברתי לו משהו שהיה לי קשה מאוד להסביר לו, התביישתי להגיד לו את זה, אבל אולי בגלל, רק בגלל שאני אזכה להגיד לכם את זה פה ולהתחזק אתכם ביחד על העניין הזה. אמרתי לו, אהוב ליבי, אל תיפגע ממני. אני אומר לך את זה באמת באבק מוח. אתה גדלת בקיבוץ, נכון, אתה לא השם, אבל זכית ברוך השם מתרום לרבנים. אתה יודע מה זה רבנים, אתה יודע מה זה שבת, אתה יודע מה זה תפילין. אתה למדת אתה קצת תורה, פה ושם שמעת שיעור תורה. אתה ממשיך לעשות שטויות? אתה ממשיך ללכת נגד בורא עולם? אמרתי לו, אח שלי יקר, תגיד את האמת. אתה חי חיי לילה, מעשן סמים, הולך עם מי שאתה רוצה בעולם, נוסע לטיולים, שובר את העולם. אם לא היית נכנס לסדר אבו כביר, היית מתקשר לרב דוד פריאוף? בחלומות הלילה. לא היית בכלל מסתכל עליי. האם היית רוצה להתקרב לבורא עולם עם כל התענוגות שקיבלת עם בורא עולם? השם נתן לך, ונתן לך, ונתן לך, אבל אתה לא הבנת. הוא בא נתן לך פצצה, פירק אותך חתיכות, עכשיו תתעורר על עצמך. אמרתי לו, אתה אח שלי, אני אוהב אותך, ואחר הרבה מאוד שדיברתי איתו, לא באתי לביטום ככה, כי זה דבר שלא נעים ככה להגיד לבן אדם. היה מאוד קשה להגיד לו את זה, הייתי מעדיף לא להגיד לו את זה. אבל אני הרגשתי שזה החובה שלי. אם הוא יתקשר אליי דווקא, איך הוא הגיע אליי? אם הוא יתקשר אליי, זה אומר שאני צריך לעזור לו. איך אני אעזור? מה אני אגיד לו? אתה צדיק? לא, הוא לא צדיק, הוא צריך להתחזק. אתה שואל למה יש לך משברים? הוא אומר לי, למה השם עשה את זה? אני הייתי תורם צדקות לרבנים. מה אתה אומר לך, שצדקה זה פותר אותך מכל התורה כולה? מה עם שבת נשמה שלי? מה עם תפילים? מה עם שיעורי תורה? מה עם לאכול כשר? מה עם לנגוע באנשים שלא שלך? מה עם לשמור על העיניים שלך? תתקרב לבורא עולם. הוא אומר לי, תקשיב טוב, הבאת לי פצצה, אני מקבל על עצמי לחזור בתשובה שלמה. אני אומר לכם, מורה ורבותיי, זה רק מוכיח לי אבל, שכשהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם מכה, שיש לך משבר גברת יקרה, זה לא לרעתך, זה לטובתך הנצחית. לפעמים, אתה תבין למה זה קורה. אבל לפעמים, אתה לעולם לא תבין. אומר דוד המלך, עודך השם כי ענפת בי. ישוב הפכה ותנחמני. תודה רבה לך בורא עולם שענפת בי, הפירוש הוא שהרבזת לי, שהקטע אותי, קשה לי, כואב לי, לא טוב לי. אבל אני יודע שזה לטובתי. ישוב הפכה, אתה תירגע בורא עולם כביכול, אתה תוריד ממני את הלחץ, את הקושי הזה, ותנחמני. אני יודע שאתה תסביר לי בכלל למה. אולי בעולם הזה? אולי בעולם הבא.